שלום לכולם, גם למי שנמצא כאן וגם למי שיראה את ההרצאה הזאת בהקלטה. אני חגית אלופי צפרוב, אני נטורופטית, אני מטפלת טבעית הוליסטית כבר מעל 22 שנה, ואני גם עוזרת לאנשים עם Forever, והיום אנחנו רוצים לדבר על בעיה שמטרידה רבים. וכמו שאני שואלת כאן, אם נמאס לכם לאסוף את השערות מהמקלחת והכיור, אם את או אתה מוטרדים ממפרצים והתקרחות, אם אתם רוצים שיער שופע, חזק ובריא, לנו יש פתרון. אז לכן אנחנו נמצאים כאן, ואנחנו מדברים היום על נשירת שיער, שזאת בעיה שכיחה, וכמו שאמרתי, לנו יש איך לעזור. אני רוצה להתחיל ולדבר על העניין של מבנה השערה. השערה בנויה מגוף ומשורש השערה. גוף השערה הוא החלק שחשוף לנזקי השמש ולנזקים של חומרים כימיים בין השאר. לאדם מבוגר יש בין 100,000 ל-150,000 שערות שצומחות מזקיק השערה, וזה על ידי התחלקות של תאים בלתי פוסקת בבסיס השורש. צמיחת השיער נעשית בשלושה מחזורים. יש את שלב הצמיחה, שלב המעבר, שלב המנוחה והנשירה, לא אלאה אתכם במושגים הלטיניים, אבל בכל מקרה, כל אחת מהשערות יכולה להימצא בכל מצב, מצב כזה או אחר. זה המצב, ועם זה אנחנו חיים. ויחד עם זה אנחנו גם חיים לעתים עם נשירת שיער. הסיבות לנשירת שיער. בוודאי ובוודאי יש סיבות של בריאות, וכשאני מדברת על סיבות של בריאות אני מתכוונת לחוסר איזון הורמונלי, למשל מחזור, הריון, לידה, הנקה, שימוש בגלולות והתקנים, טיפולים הורמונליים, גיל מעבר, כל הדברים האלה בהחלט משפיעים ויוצרים לעתים חוסר איזון הורמונלי, שהוא אחת הסיבות לנשירת שיער. לצורך העניין, באשר לחוסר איזון הורמונלי, בהיותי נטורופטית, אני רוצה להמליץ לכם, חשוב לבדוק מדי פעם תפקודי בלוטת התריס. בלוטת התריס מתייחסת לשינויים ולאיזון הורמונלי. מעבר לזה, באשר לסיבות בריאותיות, סיבות לנשירת שיער יכולות להיות בגלל חשיפה לרעלנים ואו לתרופות. סיבה נוספת לנשירת שיער יכולה להיות הרגלים ואורחות חיים. למשל, לבוש, הופעה, כמו תסרוקת אדוקה לקרקפת, צמה אדוקה, גולגול אדוק, כל דבר שעוטף, לוחץ את השיער ומותח אותו. או לחילופים ולחילופי חילופין, כיסוי ראש שלא מאפשר לקרקפת לנשום, וגם לעתים גורם לנשירת שיער ולבעיות בבריאות השיער. כמובן שצבע לשיער, החלקה, סלסול, כל אלה חומרים כימיים כמו שאתם בוודאי מבינים, גם הם יכולים להיות סיבות לנשירת שיער. בתוך זה אני מכניסה גם את העניין של שמפו ומרכך. אם אלה נמצאים עם סולפטים, עם מלחים ושאר כימיקלים, גם הם יכולים להיות סיבה לנשירת השיער שלכם. ושוב, כנטורופטית אני לא יכולה שלא להתייחס לנושא של תזונה. תזונה חסרה או תזונה לא מאוזנת יוצרת בין השאר חסר במינרלים ובוויטמינים, כאן בהחלט בדגש לויטמין B12 ולשאר ויטמיני B, גם לברזל ולאבץ, כשאלה חסרים בתזונה, אלה יכולים להיות סיבות לנשירת השיער שלכם. גם עישון וצריכת אלכוהול יכולות להיות סיבות לנשירת שיער. וכמובן חשיפה מוגברת לשמש ולמים מלוחים, עוד סיבה טובה שיכולה לגרום לנשירת שיער. אחרון ולא ממש חביב הוא הסטרס. סטרס, חרדות, משברים ולחץ נפשי הם סיבות ידועות ומובהקות לנשירת שיער, ולאחר מכן אנחנו נדבר על זה בצורה יותר מעמיקה. אני רוצה כאן לדבר על העניין, ואולי קודם לכן אנחנו נדבר על תזונה לאיזון הורמונלי. כשאני מדברת על תזונה מאוזנת, אני מתייחסת לתזונה מאוזנת מכיוון שהיא בהחלט עוזרת לאיזון ההורמונלי. אני ממליצה לכם להקפיד שהתזונה תהיה עשירה בירקות, בפירות, קטניות ודגנים מלאים, למשל בורגול, חומוס, אפונה, שעועית וכיוצא באלה.
לא פחות חשוב לשמור בתזונה גם על שומנים בריאים. אני נתקלת יותר ויותר באנשים שרוצים להימנע בגלל דיאטה או סיבות כאלה משומן בתזונה שלהם. זה לא טוב. מאוד מאוד חשוב שהמזון שלנו יכלול גם שומנים בריאים כמו אבוקדו, כמו טחינה, כמו אגוזים ושקדים שגם בהם יש שומן בריא. ודבר לא פחות חשוב, בהתייחס לנשירת השיער, חשוב להתרכז במזונות שמכילים אבץ וגם ברזל, וכמובן גם ויטמינים כמו ויטמינים של A, B ו-C. החלבון חשוב מאוד בהתייחס לבריאות השיער, וכשאני מדברת על חלבון אני רוצה לספר לכם שהחלבון הטוב ביותר זאת הביצה. דיברנו קודם לכן והזכרנו את הברזל. הברזל חשוב מאוד לשמירה של בריאות השיער. חשובים מזונות שיש בהם ברזל, וכמובן, כמו שבוודאי רובכם יודעים, אם לא כולכם, במזון מן החי יש ברזל, בבשר, בעוף, בדגים, וכמובן בביצים, אבל יש ברזל גם במזון מן הצומח, וכנטורבטית אני מאוד ממליצה להתמקד במזון וגם בברזל במזונות מן הצומח. למשל בקטניות, בטחינה, בסלק, בקוואקר, באגוזים כמו שאמרתי, בירקות עלים ירוקים, בברוקולי, באבוקדו, בפירות יבשים, כל אלה יש בהם ברזל. שיבולת שועל למשל, הקוואקר שציינתי קודם לכן, עוזרת גם להורדת המתח, ומעבר לזה שיש בה ברזל, והמתח כמו שאמרנו הוא אחד הגורמים לנשירת שיער, ולכן שווה לאמץ גם את אכילת הקוואקר. אם אנחנו מתייחסים לתזונה שמסייעת לחיזוק השיער, אז אנחנו בהחלט מתייחסים כאן לנושא של דגים. אמרתי קודם דגים, וכשאני מדברת על דגים, אני רוצה לספר לכם שיש עדיפות לסלמון, לסרדינים או למקרל. אלה עשירים בחומצות שומן חיוניות מסוג אומגה 3. יוגורט למשל הוא עשיר מאוד גם בחלבון וגם בוויטמין B5, שזה נקרא גם חומצה פנטוטנית. הרכיב הזה מסייע מאוד להזרמת הדם לקרקפת, ומכוח זה הוא עוזר בהפחתת דילול השיער. אני ממליצה לכם גם לאמץ בתזונה שלכם טרד בכרוב קיל. זה אולי מזון שאתם פחות רגילים לאכול אותו, אבל שווה, מכיוון שהוא מעניק בין השאר לחות לשיער. המזונות האלה עשירים מאוד ברכיבים כמו ויטמין A, בברזל, בבטא קרוטן, בחומצה פולית וגם בוויטמין C. כל אלה מטפחים את השיער, ודרך אגב גם את הציפורניים. גויאבה. גויאבה היא פרי בהחלט שנוי במחלוקת, יש שמאוד אוהבים, יש שלא אוהבים, אבל הפרי הטרופי הזה יש בו המון המון ויטמין C, שמגן על השיער מפני שבירה. בטטות. הבטטות עשירות מאוד בבטא קרוטן, שהופך בגוף לויטמין A, וזה מעודד את הבלוטות בקרקפת לייצר נוזל שמנוני, שמונע התייבשות של השיער. בטא קרוטן נמצא גם בירקות כתומים, למשל כמו גזר, כמו דלעת, ובפירות כמו מלון ומנגו. תרשמו לעצמכם את זה, שווה לאמץ אותם בתזונה שלנו. קינמון. קינמון למשל מסייע לזרימת הדם, וכשיש זרימת דם טובה, בזכותה מגיעים החומרים המזינים לזקיקי השיער, וזה מאוד חשוב לבריאות השיער. דיברנו קודם לכן על בשר, וכשאני מדברת על בשר, אז עדיף בשר רזה, עוף או הודו, אלה מכילים פחות שומן רווי מבשר בקר, אז מי שרוצה לאכול בשר זאת העדיפות. ואני חוזרת שוב ומדברת על ביצים שמאוד מאוד חשובות, הן עשירות מאוד בחלבון ובברזל, ובוויטמינים מקבוצת B, במיוחד בביוטין, שזה מסייע לגדילת השיער וגם לחיזוק ציפורניים שבירות. שיער וציפורניים בדרך כלל קשורים זה בזה. עוד הצעה שיש לי, שלבו במזון שלכם גרעיני דלת, אפילו כחטיף, אפילו כתוספת לסלט. הגרעינים האלה, גרעיני הדלת, עשירים מאוד באבץ, שהוא חשוב מאוד לחיזוק שורשי השיער. גם לעוד הרבה דברים אחרים, האבץ מאוד מאוד חשוב בהקשר לבריאות שלנו, אז שווה לאמץ. ובאשר לשתייה, אני ממליצה לשתות תה ירוק שמכיל נוגדי חמצון רבים, וגם אני ממליצה על חליטת סרפד, שזה דבר שאולי פחות מקובל, אבל מאוד בריא ומאוד חשוב לנושא שלנו של נשירת השיער.
דיברנו קודם לכן ואמרנו שבין הגורמים שמשפיעים על נשירת השיער, הנושא של סטרס. העולם ההוליסטי נותן מקום חשוב מאוד למצבו הנפשי של האדם. לחץ, מתח, דיכאון, חרדה, טראומה, דברים שאנחנו לדאבון ליבנו חווים בזמן האחרון ואולי בכלל במהלך החיים, מצבי רוח שונים עלולים להיות גורם מכריע בתהליכי עיבוד השיער. מצב נפשי עלול לגרום לפגיעה במנגנון צמיחת השיער, ומכאן הדרך לעיבוד השיער ונשירה מואצת הוא מרחק קצר. בדרך כלל רואים את התופעות, את נשירת השיער, 3 עד 6 חודשים לאחר אירוע המתח. הנשירה לא מתחילה תמיד, לפעמים כן, כטראומה קשה מאוד, אבל בדרך כלל לאחר האירוע הטראומטי שיצר את המתח, 3-6 חודשים לאחר האירוע, אז עלולה להתפתח נשירת שיער שיכולה להיות אפילו כרונית. אז מה ניתן לעשות? היום אני רוצה לדבר איתכם על הערכה לבריאות השיער. הערכה הנהדרת הזאת שמכילה, כמו שאתם רואים, 2 טיובות, האחת שמפו והאחרת קונדישנר, ולצידה 3 קופסאות של עשב דגנים. היא הערכה לבריאות השיער, ותכף אני אסביר לכם למה חשוב דווקא המכלול הזה. ולמה חשוב דווקא הערכה הזאת של חברת Forever Living Products. חברת Forever Living Products זאת חברת האלוברה הכי גדולה בעולם, המוצרים שלה נהדרים, נותנים תוצאות, ומכוח זה גם נותנים, החברה נותנת 100% של אחריות לשביעות רצון, וכל זה, הדרך הנהדרת וההמלצה הרבה שלי על Forever זה בגלל הפטנט של Forever. כמו שאתם יודעים, צמח האלוברה הוא צמח שידוע בסגולות הרפואיות שלו, אבל יש בעיה. ברגע שחותכים את העלב, הוא נחשף לאוויר, הג'ל נחשף לאוויר, מתרחשת התחמצנות. התחמצנות פוגעת בסגולות הטבעיות, ובתוך 4 שעות למעשה הסגולות הטבעיות מן הטבע הולכות לאיבוד או מתקטנות. לחברת Forever Living יש פטנט שמעכב את תהליך ההתחמצנות, וזה ל4 שנים מיום הייצור. לא רק האלוברה מתחמצנת, גם תפוח שאתם חותכים משחיר, גם בננה שאתם פותחים משחירה, כל זה תהליך של התחמצנות, כל דבר שמגיע מן הטבע מתחמצן תוך 4 שעות, ובזה למעשה הסגולות הולכות ומאבדות מהערך שלהם. וכמו שאמרתי, לחברת Forever יש פטנט רשום, אתם יכולים לראות את מספרי הפטנט למטה בשולי הדף. למוצרים של Forever יש סגולה פנטסטית, בכיוון שהם מכילים אחוז גבוה מאוד של אלוברה, בכל אחד ואחד מהמוצרים, מה שנותן ומביא את המוצר להיות פעיל ויעיל, ואנחנו היום מדברים לנושא של נשירת שיער. אז דיברנו על הערכה לבריאות השיער, הערכה שכמו שאמרתי קודם לכן, מכילה את השמפו ואת הקונדישנר. השמפו למשל הוא שמפו של אלוברה וחוכובה, הוא עדין, הוא בעל תכונות אנטי-בקטריאלית ואנטי-פטרייתיות, הוא עוזר בהפחתת גירויים בקרקפת. יש הרבה אנשים שסובלים מגירוי, מסבוריה בקרקפת, השמפו מאוד עוזר. השמפו הזה מתאים לכל סוגי השיער באשר הוא, גם אנשים שעברו החלקה וכיוצא באלה. השמפו הזה מספק הזנה עמוקה ויסודית של עור הקרקפת, וג'ל האלוברה המיוצב שעשיר במינרלים, ויטמינים ואנזימים הוא השמפו. אתם פותחים את הטיובה ואתם למעשה נהנים מהסגולות של האלוברה. לצד השמפו יש לנו את המרכך, הקונדישנר. המרכך של Forever הוא מרכך שיער, עושה את השיער בצורה נעימה, רכה, הוא נועד לשקם את השיער ולהעניק לו לחות וגם לעבות אותו. בקונדישנר שלנו, כמו גם בשמפו עצמו, יש גם בנוסף לאלוברה כמובן, יש שמן ארגן, שמן חוכובה, ויטמין E וגם שמן ורד הבר. בשני המוצרים יש את הרכיבים האלה, בנוסף לאלוברה שהיא העיקר. שני המוצרים, גם השמפו וגם המרכך, שניהם אינם מכילים סולפטים, מלחים, ולכן הם משאירים את השיער רך, קליל, נוח לסידור ובעיקר בריא. אני חייבת לציין ולומר שהמוצרים האלה גם לא מכילים גלוטן, כי יש אנשים שנמנעים מגלוטן, צליאקים למשל, וזאת נקודה מאוד חשובה.
וכמו שאמרתי קודם לכן, המוצרים מתאימים לכל שיער, גם לשיער שעבר החלקה. אני רוצה לדבר על המוצר הבא, התוסף הבא, שגם הוא חלק מן הערכה, ערכה לבריאות השיער, והמוצר הזה קוראים לו עשב דגנים. הוא מבוסס על עשב חיטה, על עשב שעורה, על אספסת ועל פלפל קהין. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, ובעיקר התוסף הזה של כדורים מבוסס על התורה של אן ויגמור, שלפני כ100 שנה ויותר דיברה על בריאות. אנחנו היום מדברים על שיער, ובריאות השיער שלנו בהחלט מושפעת מהתוסף הזה עשב דגנים. מדובר במולטי ויטמין ומולטי מינרל שמשלב את כל היתרונות הנהדרים שכמו שאמרתי של עשב החיטה, אספסת, עשב השעורה וכולי. התוסף הנהדר הזה שמגיע בכדורים לבליעה מספק בטא קרוטן, הוא מספק אנזימים, חומצות אמינו שהם בעצם אבני הבנייה של החלבונים, הוא מספק ויטמינים, כלורופיל, סיבים תזונתיים בכמות גדולה יותר מאשר בסופין. ואם תשאלו אותי למה 3 קופסאות, אני רואה שיש כאן שאלה על העניין הזה, אתם יכולים לרשום בצ'אט את כל השאלות שיש לכם, זה בסדר. למה 3 קופסאות? בכלל שהערכה הזאת היא מיועדת להבראת השיער, והבראת השיער קורית בתוך כ3 חודשים, ולכן 3 קופסאות. כל קופסה של עשב דגנים מספיקה לחודש, ולכן 3 חודשים יש לנו בהחלט מענה ל3 חודשים. דיברנו על הערכה לבריאות השיער, ואני כנטורופטית אוהבת תמיד להתייחס לא רק לסימפטום, אלא גם למה שבא מבפנים. וכשאני מתייחסת למה שבא מבפנים, אני רוצה לספר לכם על ג'ל האלוברה לשתייה, שהוא מולטי ויטמין, מולטי מינרל והרבה יותר מזה. אתם יכולים לראות כאן בתמונה 4 בקבוקים בצבעים שונים. כל אחד ואחד מהם מכיל ג'ל אלוברה לשתייה. ג'ל האלוברה לשתייה מנקה את מערכת העיכול מהפסולת שדבקה, וזה בזכות הספונינים שבו. כשאנחנו מביאים לניקוי פנימי של הגוף, של מערכת העיכול, אנחנו מביאים גם לתוצאות שאנחנו מטפלים בבפנים, מתוכו. יש בהחלט תוצאות גם לאור הפנים שלנו וגם לבריאות השיער שלנו, לכן אני מדברת על ג'ל האלוברה לשתייה. הג'ל לשתייה משפר את ספיגת אבות המזון, אבות מזון שקודם לכן דיברנו שאנחנו מקבלים אותם גם בתזונה. ג'ל האלוברה משפר גם את פליטת הפסולת ממערכת העיכול. כמו שאמרתי קודם לכן, הוא מולטי ויטמין יעיל ביותר, הוא מאזן את מערכות הגוף וממריץ את פעילותן, הוא מאזן את מערכת החיסון, ולכן כן הוא גם עוזר לנושא של נשירת שיער. הוא מביא להקלה בתופעות בריאותיות שונות. הוא קיים כמו שאתם רואים כאן בצבעים שונים, שזה אומר ב3 טעמים שונים. יש את הטעם הבסיסי, הבקבוק הצהוב, יש את האלוברה עם האפרסקים, ויש את האלוברה עם החמוציות, והאחרון שבהם עם הפקק הכחול הוא הפרידום, שהוא המשקה המדויק לסיוע בנשירת שיער. ומכולם, מכל 4, הוא הכי נכון באשר לנשירת שיער. וכל זה אמרתי בזכות העבודה שהוא עושה מבפנים, לצד הטיפול שכמו שאמרתי בשמפו וקונדישנר בריאים, לצד העזרה בעשב הדגנים, הפרידום או כל אחד מהמשקאות האחרים עושה עבודה מצוינת. וכשאני אומרת שהפרידום עושה מכולם את העבודה המצוינת, אני רוצה להתייחס אליו. משקה האלוברה פרידום מכיל בנוסף לאלוברה גם MSM, גלוקוזמין וכונדריטין. קוראים לו פרידום מלשון חופש, מכיוון שהוא עוזר לאנשים שסובלים מבעיות של תנועה, הוא מונע שחיקת מפרקים וסחוסים, הוא מסייע לספורטאים או למי שקשה עליו תנועה, גם לספורטאים וגם לאנשים שסובלים. הוא עושה עבודה מצוינת בזה שהוא מחזיר את חופש התנועה. אבל אני רוצה להגיד לכם שנוכחות המרכיבים האלה בתוך הג'ל, אותם MSM, גלוקוזמין וכונדריטין, בתוך ג'ל האלוברה, מאפשר את הספיגה הטובה של הרכיבים האלה, וכך הם נספגים טוב יותר לגוף ומביאים לתוצאות. הרכיבים האלה ובעיקר ה-MSM, שזה גופרית, עוזרים לחיזוק שורשי השיער, כן וגם הציפורניים, ולכן מכל 4 הבקבוקים, ההמלצה שלי היא בעיקר למשקה הפרידום. ולכן אני חוזרת ואומרת, יש לנו את הערכה הבסיסית, ערכה לבריאות השיער, יש לנו את המשקה שיכול לתמוך,
הערכה נותנת מענה עם תוצאות, יש תוצאות מצוינות. אבל אני רוצה לספר ולומר לכם שיש לנו אפשרות לתמיכה נוספת ומשלימה. למשל מזון המלקות, שתכף אני אדבר עליו בהרחבה, למשל ה-B12, למשל ה-Forever Daily, ותכף אני אסביר לכם על מה אני מדברת ולמה אני מדברת על אלה בתור אפשרות לתמיכה נוספת. מזון המלקות למשל, אלה כדורים, סוכריות מציצה מאוד טעימות, אפשר לקחת אותם כבר מגיל 6. למה? מכיוון שהם עוזרים במצבים של מתח וחרדה, וכבר מגיל 6 ילד הולך לבית ספר, הוא מתחיל עם מתח וחרדה, ממליצה מאוד על סוכריות המציצה האלה. התוסף הזה, מזון המלקות שלנו, של Forever, מכיל 100% מזון מלקות טבעי, הוא נוצר על ידי דבורים, והוא ניתן, המזון מלקות זה מזון על, שניתן למלכה אם, ולכן היא גדולה פי כמה וכמה יותר מהדבורים האחרות בכוורת. הוא מכיל כמות מאוד גדולה של ויטמינים ומינרלים, למשל A, ויטמיני B למיניהם, הקומפלקס B, גם B12 למשל, הוא מכיל את ויטמין C, את D, את E, את הסידן, נחושת, ברזל ועוד ועוד. בין שלל השימושים של המזון מלקות שלנו, של סוכריות המציצה הטעימות האלה, שכמו שאמרתי שהוא מזון על, הוא מפיג מתחים, הוא מרגיע, וכל זה בלי לפגוע בערנות. דיברנו על זה של סטרס, שמתח גורם בין השאר לנשירת שיער. מזון המלקות יכול להרגיע ולעזור בתופעה הזאת. מזון המלקות מספק אנרגיה, הוא נלחם בעייפות, הוא מסייע גם בתופעות של גיל המעבר, ויש עוד המון המון דברים שלא אלאה אתכם ולא אספר כאן על התוסף הנהדר הזה. אנחנו כרגע מתמקדים בנשירת שיער. את התוסף הזה, כמו שאמרתי, אפשר או לבלוע או לקחת כסוכריות מציצה, ואין טעימות, שזה מאוד מאוד חשוב. אני רוצה לדבר על ה-Forever B12 פלוס, ולמה? מכיוון שיש אנשים שחסר להם B12. דיברתי קודם לכן ואמרתי ששווה לבדוק גם תפקודים של בלוטת התריס, אבל גם לבדוק אם יש חלילה חסר של B12. לא צריך לקחת B12 אם יש מספיק, אבל מי שחסר לו ממליצה על B12 פלוס, מכיוון שהוא משולב עם חומצה פולית. חסר ב-B12 הוא אחד הגורמים לנשירת שיער. וכפי שאמרתי, מומלץ לבדוק את רמת הוויטמין הזה בדם, ובמידה של חסר, ליטול את התבלית, זה חשוב להרבה דברים, אבל כאן כרגע אנחנו מדברים על נשירת שיער. התבליות האלה נספגות באופן מיטבי, בשל פטנט של שיעוי מבוקר, וזה על ידי מציצה מתחת ללשון. זה באשר ל-B12 שיכול לתמוך, שוב, בערכה הבסיסית לבריאות השיער. תוסף נוסף שאני רוצה לספר לכם עליו היום, ה-Forever Daily. זאת אופציה למי שמחפש תוסף בלי חשש לגלוטן. סיפרתי לכם קודם לכם שבערכה, ערכה לבריאות השיער, יש בנוסף לשמפו ולמרכך גם 3 קופסאות של עשב דגנים. עשב דגנים מכוח היותו בין השאר מעשב חיטה, יש הגורסים שיש בו גלוטן. יש גם הגורסים שהגלוטן לא קיים בו, אבל מי שחושש ולא רוצה לקחת סיכון, אני ממליצה להחליף את העשב דגנים ב-Forever Daily. ה-Forever Daily זה מולטי ויטמין בנוסחה בלעדית, נוסחה שמכילה 55 חומרים מזינים עטופים באלוברה. הנוסחה הזאת כוללת ויטמינים ומינרלים חיוניים בכמות שתואמת לערכים היומיים המומלצים. דיילי, מדי יום, מאוד מאוד חשוב. התוסף הזה מכיל בנוסף גם תערובת של פירות וירקות, שכל אלה מסייעים לספק חומרים מזינים וחשובים. התוסף הזה מספק חומרים מזינים לגוף, ובכך הוא מחזק את שורשי השיער ומונע נשירה, ויש לנו הרבה עדויות על כך. אז דיברנו על הערכה לבריאות השיער. כרגע יש לנו מבצע ל-24 השעות הקרובות. מי שימצא לנכון היום, או כאשר תראו את ההקלטה, לרכוש את הערכה הזאת, שוויה של הערכה לבריאות השיער 465 שקלים, ויש לכם כרגע הנחת מועדון ל-442 שקלים, ומעבר לזה שי לרוכשים עד מחר בערב, שי בשווי של 89 שקלים,
אלוסקרב, שזה פילינג לפנים ולגוף, מוצר נהדר שכל אחד ואחד מכם יוכל ליהנות ממנו, הוא מתאים לכל אור. יש אפשרות כמובן למשלוח עד הבית בכל הארץ, אז אתם מוזמנים גם את זה לבדוק, ויש אפשרות, מי שלא בוחר דווקא בערכה יכול לבחור מוצרים בהתאמה אישית מתוך מה שסיפרתי לכם כאן, או בכל דרך אחרת. אני חייבת להודות לכם כאן על ההקשבה ועל תשומת הלב. להזמנת הערכה או להזמנה של מוצרים בודדים ולפרטים נוספים אתם מוזמנים לפנות למי שיפנה אתכם להרצאה הזאת, ואני אשמח לראות אתכם בהרצאות נוספות בנושא בריאות ואורחות חיים. אז אני חגית אלופי צפרוב, ואתם מוזמנים לשאול כל שאלה, והעיקר שנהיה בריאים. לבריאות.